לוחם קונג פו, זה היה החלום שלי. המסע שלי התחיל בגיל 22. השתחררתי מהצבא, ומיד עליתי על מטוס בדרך לסין להגשים את החלום. למדתי מהר מאוד את השפה והתרבות הסינית. תוך זמן קצר אני עומד על במה, כתבות בעיתונות, בטלוויזיה. הרגשתי על גג העולם. אך עם כל זה, משהו היה חסר לי. משהו פנימי ועמוק. אני ליאור שטרן, מזמין אתכם לשמוע את הסיפור המלא בהרצאה מרתקת אצלכם.